האולפן הפתוח, חזרתם אלינו, עכשיו אנחנו כאן בריאיון מיוחד עם חבר הכנסת בועז ביסמוט, הליכוד, שלום, ערב טוב. שלום, שלום. בועז, ערב יש הקוראים לו דרמטי, יש הקוראים לו בכינויים כאלה ואחרים. תגובה שלך ראשונית לעניין, קודם אני אקרא לך מה שאתה עצמך כתבת בטוויטר לפני כשעתיים. הנאום של חיות נשמע כמו נאום של ראש מפלגה שהרגע נודע לה שהפסידה בבחירות. כן, משהו כזה. אני חושב שהיום השופטת חיות פגעה למעשה במוסד שהיא עומדת בראשו בבגץ, שזה מאוד מאוד חשוב, בית הדין הגבוה לצדק, ולמעשה היא הסירה את המסכה, וראינו היום שחקן פוליטי, ואני מאוד מצטער על כך, כי אתה יודע, המטרה, וזה הדבר שהכי מצייר אותי, אתה יודע, בוא, קצת אחורנית, נלך אחורנית. אתה יודע, אמר, היה פה שופט גדול, אתה יודע, שופט אחד מאבירי המשפט, משה לנדוי, פרס ישראל, הנשיא החמישי של בית המשפט הגבוה לצדק, והוא אמר על השיטה של ברק, ותכף נדבר על זה. כן. אמר, בשיטה של ברק יש יוערה והתנשאות. כך אמר הנשיא בדימוס, זכרונו לברכה, משה לנדוי. ואת אותה יוערה ואת אותה התנשאות ראיתי הערב אצל אחת, איך אני אגיד, אחת מבני המשפחה, המשפחה הזו של בית המשפט הגבוה לצדק. ועוד פעם, הדבר הזה שראיתי היום זה אפס ממלכתיות, התערבות בוטה, והדבר הכי נורא בסיפור הזה, זה שאנחנו למעשה, מה אנחנו בעצם רוצים, מה הרפורמה הזו בעצם רוצה, זה להגביר את אמון הציבור במערכת המשפט. מה אנחנו בעצם רוצים? אנחנו רוצים לחזק את הדמוקרטיה. מה ראית היום? בדיוק ההפך. זה עוד יותר להחליש את המוסד הזה שאנחנו רוצים לחזק, וזה בא ממי? זה בא דווקא מי שמכנה את כנסייה. אז המבקרים של הרפורמה הזאת מדברים דווקא על קץ הדמוקרטיה. אתה אומר, מחזקים את הדמוקרטיה. אתה אומר, אנחנו רוצים דווקא לשפר, לתקן. ובכל זאת, המבקרים אומרים, זה ימית אסון על הדמוקרטיה בישראל. אנחנו שומעים את ההתנסרות של הנשיאה חיות הערב. היא מדברת על פגיעה, על ריסוק של מערכת המשפט בישראל. איך אתה מסביר את הקולות הכל כך סותרים עליו? קודם כל, הייתי עמום. הייתי עמום לראות מתקפה חסרת תקדים. מה שראינו הערב, באמת, זה הדבר חסר תקדים. אמרתי לך עוד פעם, היית מצפה לאיזה, אפילו, אתה יודע, אחוז קטן אפילו, אתה יודע מה, אני לא אגיד 100% ממלכתיות, אבל איזה משהו קטן, משהו ממלכתי, מנשיא בית משפט עליון. לא ראינו את זה היום. עכשיו, איפה אני רואה באמת את הפגיעה הקשה הזו היום? או מאיפה בא הנאום הזה, אם תרצה? אוי, פתאום בא השר המשפטים, יריב לוין, עם תמיכה של העם, להזכיר לך, היו בחירות לפני חודשיים. לא הייתה כאן הפיכה. לא הייתה כאן הפיכה, אתה יודע, הציבור, לא באנו עם טנקים, הציבור הצביע. 2.5 מיליון איש רצו לא רק את נתניהו כראש ממשלה, לא רק את ממשלת ימין, אלא גם רפורמת במשפט. אני, מה לעשות, לא השופטת חיות, היה בה קודם כל בפריימריז בליכוד, ואחרי זה בקפיין הבחירות. הציבור עצמו, הציבור, אותו ציבור שהיא כביכול מדברת בשמו ורוצה להגן עליו, הציבור הזה מבקש את הרפורמות האלה. הוא לא מזדהה עם בית המשפט הגבוה לצדק. אבל איפה פה הצביעות הגדולה שאני רואה, גם בקרב אותם אלה שהלכו להפגין במוצאי שבת, ואגב, זו זכותם המלאה, שהלכו להפגין. בינך לביני, זה רק הוכחה שיש דמוקרטיה בריאה ותוססת בארץ ישראל, אף אחד פה לא מפריע לך להפגין. אבל לא רק את הצביעות הזו. הרי הרפורמות שאנחנו רוצים לבצע, זה למעשה מה זה בסופו של יום, מה זה פסקת ההתגברות, מה זה כל הרצון הזה, זה להחזיר את הריבונות לעם. מי פוסק אחרון? מי בעצם הריבון? הריבון הוא האזרח. הריבון זה אתה, הריבון זה מצידי סבתא שלך, הריבון, עם כל הכבוד, לא נעים להגיד, זה לא הנשיאה חיות, היא לא הריבון, עכשיו. היא הרשות השופטת, ונחזור למקורות, נחזור לשופט לנדוי, זיכרונו לברכה, כן. איך הוא אמר, אנחנו פה כדי לשפוט, לא כדי לחוקק, והוא אמר על ברק, מה לעשות? אתה לא אדמור המוסר. נכון. אז כך גם השופטת חיות, היא לא אדמור המוסר. אז לא צריך להכתירו כאדמור המוסר, ובכל זאת אנחנו שומעים את דבריו של הפרופסור לשעבר הנשיא אהרון ברק, והוא אומר, תהיה פה רמיסה ודריסה של זכויות המיעוט. אתה מסכים עם הדברים האלה? אבל ממש לא. קודם כל, יש איזו המצאה ישראלית, יש איזה פטנט ישראלי חדש, עריצות המיעוט. זאת אומרת שאתה הרוב למעשה, היום ישלטו בך. זה דבר שהוא מעוות לחלוטין. אבל מה הדבר היפה? וזה אולי בעצם המסר העיקרי שלי הערב, ולכלל אזרחי ישראל. אנחנו באים בטוב. הרפורמות האלה הן לא כדי לפגוע. הרפורמות האלה כדי לשפר, לחזק את הדמוקרטיה, לחזק את אמון הציבור במערכת אכיפת, במערכת המשפטית, ובכלל אנחנו בעד מערכת אכיפת החוק, ואנחנו רוצים לחזק את כל הנושא הזה ואת כל, את כל מי שסביב העניין הזה. מה קורה? יש לך היום אופוזיציה שהפסידה בבחירות, יש לה רוח גבית מטורפת מהתקשורת הישראלית שמעודדת את ההפגנה הזו בשבת. אבל אתה יודע, עוד לא שאלת אותי על ההפגנה הזו, אני רוצה להגיד לך, כן. עוד לפני שתשאל, דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. כן. לא יודע כמה היו בשבת, 5,000, 10,000, 20,000, 100,000.
ב-1 בנובמבר הייתה הפגנה ענקית. 2.5 מיליון איש באו להצביע בעד הרפורמות האלה. לכן אני לא מתרגש מאותה הפגנה, אבל אני כן יודע דבר אחד. אנחנו נבצע את הרפורמות האלה בנחישות. מה שהשופטת היום, השופטת חיות, הוכיחה היום, שהרפורמה הזו היא לא רק מתבקשת, הרפורמה הזו היא הכרחית. כן. בעצם, כשאתה מדבר על הרפורמה, מעניין אותי לשאול אותך אם אתה מסכים עם כל סעיפי הרפורמה כפי שהיא הוצגה על ידי שר המשפטים, או שיכול להיות שחלקים ממנה נכונים, חלקים לא, למשל פסקת ההתגברות. אנחנו הבאנו כאן הערב סקר באולפן 50, יעקב ברדוגו. בסקר הזה האזרחים נשאלו עד כמה הם מסכימים עם הרפורמה הזאת ועם חלקים שבה, לא על הכל בעצם הייתה הסכמה גורפת או אחוזים גבוהים מאוד. אנחנו רואים פה עכשיו על המסך, זה לגבי מרי אזרחי, אנחנו נגיע לזה גם בהמשך, אבל באופן כללי לגבי הנושאים, תתי הנושאים ברפורמה, אתה מסכים עם כולם כולל פסקת התגברות ב-61? יפה אמרת, אני אוהב את השאלה שלך, אתה יודע למה? כי זה מחזיר אותי לנאום של חיות. כן. אין... הכל מתפקד, הכל נפלא בבית המשפט הגבוה לצדק במערכת המשפט. אין כל תיקון, זאת אומרת, בנאום שלה. אתה אומר, גם אצלה חיפשת משהו שהיא אומרת. משהו, משהו. אולי צריך קצת לתקן. אז מצאת שום דבר, זה היה הרי היום, ראית היום, מנהיגה פוליטית, מה זה, פעילה פוליטית. הנה, אנחנו רואים עכשיו את מה שהתייחסנו למוקדם יותר. אבל לשאלתך, אפשר לקחת, אתה יודע, הרי שר המשפטים דיבר באמת על רפורמות, והיו ארבעה במספר. נניח את עילת הסבירות. כן. עילת הסבירות. סבירות זה מושג מאוד פלואידי. אתה יודע, הסבירות שלך לא תהיה כמו הסבירות שלי. ואני, אפשר להתווכח, אפשר להתווכח עם העניין הזה. דבר נוסף, אתה יודע, המינויים, ועדת המינויים. הרי ציפי לבני, כשהייתה שרת משפטים, אבל ציפי לבני אומרת את זה, אז זה לא עושה את אותו רעש. היא דיברה באמת על שופטים, שופטי בית משפט גבוה לצדק, שזה כמו שכפול. אני אמרתי לפני כמה ימים, זה כאילו הכנסת אותם למכונת צילום ויצא אחד אחרי השני, כי זה סוג של משפחה. יכול להעיד על כך השופט אלרון, שכאשר הוא נכנס לשם, הייתה לו קצת איזו בעיה מסוימת, כי הוא לא חלק מאותה קליקה, הוא לא חלק מהמשפחה. נמשיך. מה עוד היה? אז לגבי כיצד ממנים את השופטים האלה. היה כמובן את פסקת ההתגברות, זה הרי נושא שאתה דיברת עליו עכשיו. נשאיר את זה לסוף, כי יש את ה-61. מינוי השופטים, למשל, שבעצם נותן את כל הכוח לפוליטיקאים, ופוליטיקאים ימנו פה שופטים, זו לא פוליטיזציה בעיניך, זה לא בעייתי קצת? לא. אתה יודע, קודם כל, זה לא בעייתי בהרבה מאוד מדינות דמוקרטיות. ארצות הברית, אני חושב, עד כמה שאני יודע, תתקן אותי אולי, יכול להיות שאמריקה בזמן שישנתי בלילה הפכה לדיקטטורה, אני לא יודע, אבל אתה יודע, מי ממנה את השופטים שם? אני לא זוכר שזה שופט ממנה שופט, אלא אם כן הגעת לאודו. אז פתאום עכשיו אודו זה הפך להיות המודל. אז בוא, נירגע קודם כל. להפך, אני חושב שיהיה פה ייצוג הרבה יותר הולם. הראיה, תסתכל היום על בית המשפט הגבוה לצדק, ובמשך השנים הארוכות שהיו לנו כאן, ואני חושב שלהפך, הציבור הישראלי לא מזדהה עם זה. אני זוכר למשל, לאחרונה היה מינוי, היה מועמד, מועמד, סנגור, סוף סוף גם סנגור, דיברו על הגנה למוחלשים, הנה אני עדיין מחפש סנגור בבית המשפט הגבוה לצדק, כן. בשם נתי שמחוני, גם גדל, אתה יודע, גם גדל בשכונת התקווה, דיברנו על מוחלשים, בבקשה, כמובן, האם הוא נכנס לשם? לא, הוא לא נכנס לשם. סתם דוגמה שאני יכול לתת לך. אבל יש גם כמובן את העניין של היועצים המשפטיים, כמובן, וזה גם כן כמובן עניין. אז פה, זה, אני אנצל את היועץ המשפטי כדי לדבר גם על היועצת המשפטית מיארה, שנשאה נאום מיד אחרי כדי לחזק את הנשיאה. אתה יודע, הרי צריך לחזק את המפלגה. מה דעתך על הנאום שלה ובאופן כללי על תפקידה? תראה, הנאום שלה, קודם כל, אני מאוד שמח שזכינו בבחירות. היא חזרה לעבוד, או התחילה לעבוד סוף סוף. הרי אתה יודע שהיא הייתה מינוי של שר המשפטים הקודם. אני חושב שאני מאוד חיפשתי אותה מתפקדת סביב ההסכם עם לבנון, שבכל זאת הכנסת הייתה צריכה להצביע, לדון בעניין. היא הייתה באיזושהי תרדמת... המינוי של מזוז, שהיה אפילו שערורייתי, הרי היה, הוא לא התקבל. ובכלל, כל המינוי שלה, שאגרוניס, השופט, זה שעמד ביושב-ראש הוועדה, אתה יודע, הוא עצמו, וזה קצת מעליב, אני חושב לשמוע את זה, אמר, לא ממנים תת-אלוף למשרת רמטכ"ל. אני חושב שבמשפט הזה יש את הכל. אז בוא, אז עכשיו יועץ משפטי, נניח עכשיו אתה צריך יועץ משפטי, הוא אמור לסייע לך כיצד להעביר חוק, לא להקשות עליך. הדבר הזה הוא אבסורד, והיום ראינו עוד דבר אבסורד, רק במדינת ישראל, באמת אבסורד, שהיועץ המשפטי לממשלה הוא לא יועץ משפטי לממשלה, הוא יועץ משפטי נגד ממשלה. זה אבסורד. כן. לכן לדעתך היא צריכה להתפטר, להניח את המפתחות, היא לא יכולה להמשיך לא, בתפקידה? אני, עוד פעם, אני, אתה יודע, הרי בוא אני אשאל אותך, מאז שיש לנו יועץ משפטי ממשלה, נדיר מאוד אם בכלל אחד שפוטר. אני לא חושב שזה היה בהיסטוריה שלנו. כן. אני גם, אתה יודע, אני הייתי מצפה ממנה להפך להיות יעילה, כפי שהייתה מהממשלה הקודמת, ומאפשרת לעבוד. זה מה שהייתי מצפה ממנה. עכשיו, שאלת על פסקת ההתגברות, כי זו השאלה. אז אמרנו קודם לכן,
לגבי פסקת ההתגברות, העניין עצמו, הסוגיה עצמה, אין על זה מחלוקת. כבר בעבר, ליבאי ורובינשטיין, ברק עצמו. השאלה זה כמה הרוב, האם 61 זה מספיק? השאלה הוא מה הרוב. אבל אנשים שוכחים להגיד, הרי מה בעצם הקביעה? אם באמת יהיה 61, הרי שאין לה איפה שומרי הסף. ואז כמובן יש לך עוד איזה טיעון שהוא לגמרי עקום, שכאילו פתאום הכנסת תחוקק חוקים, הרי בלתי הגיוניים בעליל. למשל, אני מבטל את הבחירות, אני אחליט כך וכך, דברים לא הגיוניים. א', אני לא זוכר את הכנסת מחוקקת כאלה חוקים, וב', ברוב מוחלט, כן, ברוב מוחלט, בית המשפט, בגץ, יכול פשוט לפסול את אותו חוק. ולכן אני אומר, גם הטיעון הזה אני לא מקבל. ושוב, אם אני מאמין שלך, שלנו, שהציבור הריבון, הכנסת המחוקקת, ושוב אני מחזיר אותך לשופט לנדוי, שאמר, אנחנו פה שופטים, אנחנו לא מחוקקים, הוא הטיל ביקורת. אז בואו נסכם ונגיד דבר כזה. קודם כל, מהפכה חוקתית או מהפכה במערכת המשפט, לא אנחנו עשינו את זה. עשו את זה, עשה את זה ברק בשנות 92. עד 92, האם לא היינו דמוקרטיה? אחרי זה יש את הטיעון הזה שבגין מתהפך בקברו. נער הייתי וגם זקנתי, אני זוכר מה עשו כאן לבגין לפני שהוא נבחר. בגין הפך להיות המודל והסמל. האיש שיושב ליד בדר, האיש שכונה על ידי תקשורת השמאל בניטו מוסוליני, פתאום עכשיו מצטטים אותו, אבל שוכחים דבר אחד, בתקופה של בגין, שופטים לו, הייתה להם ענווה, והם לא היו מעזים להתערב כפי שהם עושים היום. אנשים נוטים לשכוח את זה. ודבר אחרון, וזה חשוב, שומעים הרבה, הרי הביאו פתאום, אני חושב שזה היה בגלי צהל, אז הביאו, העלו לשידור את אלן דרשוביץ, שהוא בן מבקר ואמר, מי יהיה לטובת המוחלשים, מי יגן על המוחלשים, מי יגן על המיעוט? אז יש לי תשובה, תשובה מאוד מאוד ברורה, אנחנו. ואתה יודע איך, למה אני אומר את זה, אנחנו? כי שמעתי קודם את פרופסור טליה איינהורן מדברת למשל על העניין של המסתננים. אתה זוכר היטב, תושבי דרוב תל אביב עם המסתננים שמגיעים, וכמובן חייהם הופכים שם, הפכו שם לגיהנום, לגיהנום של ממש. בבית משפט, ואז כמובן היה פתרון, בבית להרחיק אותם משם. מי החזיר אותם לשם? בית המשפט הגבוה לצדק. אמרה היום השופטת חיות, 21 חוקים בסך הכל אנחנו התערבנו. אחד מהם, אתם פה ערוץ 14, כמה שאני יודע, אתם לא עד כדי כך שמאל. היה פעם ערוץ 7, אתה זוכר? נכון, אנחנו זוכרים היטב את הערוץ. מי פסל את ערוץ 7? נכון, אני חייב לשאול אותך אבל עוד שאלה, בועז, אז אנחנו מדברים על הטענות, על קץ הדמוקרטיה וכו', כפי שאמרת, יש הפגנה במוצאי שבת, זו הדמוקרטיה בהתהוותה, מותר גם למיעוט לצאת ולהפגין, ובכל זאת, אני שואל אותך, האם אנחנו נראה כאן 4.5 שנים של הפגנות, של מתח בלתי פוסק בין אופוזיציה לקואליציה, בשיח שמוביל, דיבורים על מלחמת אחים כאלה ואחרים, או שאולי, אולי, יש סיכוי להידברות, יש סיכוי להגיע להבנות, לשיח אחר במדינה הזאת? חס וחלילה, מלחמת אחים, אנחנו גם לא הולכים לשם, אני סמוך ובטוח. ואני אגיד לך בדיוק למה. כי אותו מפגין בשבת, יקר לי, הוא לא אויב שלי, הוא יקר לי, הנה אני אומר לך את זה. החבר הכי טוב שלי בפוליטיקה הישראלית זה ניצן הורוביץ, אני לא מתבייש. ואני מסכים איתו כשהוא דיבר על לשפוט חיילי צה"ל בהאג, מה זה, הוא קומם אותי, אני השתגעתי. הוא לא היה חבר שלי הרבה מאוד שנים, והוא יישאר חבר שלי. מה אני בעצם רוצה להגיד? בוא נספר דבר אחד, משפט לסיום. עם אחד, הייתי ילד קטן, אני אהבתי את בגין, השכן שלי, אביעד פורילס, אהב את שמעון פרס. שמעון פרס הביא לי איזה מפעל טקסטיל בדימונה, בגין הביא שלום ממצרים, כל אחד, ימין ושמאל, תורמת שלו, אנא מכם. תזכרו דבר אחד, באנו בטוב, באנו לשדרג את הדמוקרטיה הישראלית למען כולם, להפך, מה שעשתה היום השופטת חיות, להפך, היא הייתה, אם תרצה, להקת חימום יחד עם יארה להפגנה בשבת, הנאום שלה היה לא רק מחפיר, הנאום שלה היה גם מסוכן. טוב, אז אנחנו נקווה שיגיע גם השלב ההידברות והאיחוד. חבר הכנסת בועז ביסמוט, הליכוד, תודה רבה לך שהיית כאן איתנו.